כן, אני לא מבינה מה זה, בחיים לא קרה לך. לא, לא. גם פי לא פתח את הפה. נו, זה כבר לא חדש. שמתי את המטר. נו, כן. אבל אם התפרעו חוזר גם תקפיא אותה עד לכם ולרצח אותה יותר כמו רואי זה לא היה מה כמו רואי וסורונה עם אינפינית אבל קודם היה שם איזה זחל או משהו באזור שאתה תסתכלי שאתה בטעות עכשיו אתה אומר רבה עכשיו ראשי יושב, אבל בסדר. זחל הולך. רק תבדקי. אני על לא הרבה שושבים. יצאת פאטמן. בסדר, גם אני קמתי ברבע לחמש בבוקר. בואי. חמש? שש. בסדר, אני כפר לא ישנתי כל הלילה. דיברת לי באוזן. מה, איך נתת לה לישון אצלכם על שני כפרות? תודה. אלה באמצע שבוע, אבל אפ הילדה, הילדה. ראיתי את ניקול מתקרב.
Yeah.
בואי איתי, דנה. תעשו את הבאיתי, דנה, דנה, תעשו את הבאיתי. קדימה, נראה אותך. אני מעליפה את ניר פשוט. המסלול מוכן, סע בזהירות. איפה את נוסע? ביי. ביי, איפה את נוסע? אני לא יודעת לחזור הביתה עדיין, למרות שהייתה פה 800 פעם. איפה? לא, מאיפה את אוספת אותה? לא, היא תפגוש אותי שם. עבור השלושה בתל אביב? כן. לא טוב? סקיפס? כן, לא טוב, יש לך רעיון יותר טוב. תעשה סקי באמת עצמך? כן. כמה הייתה עשרה לעשות סקי? הייתה הורדת לי את כל הביטחון ואז אתה אומר סדר. לא, לא ידעתי שאני ברחוב השלושה. בטוח שהם או בארבעה או בחמישה לך. מי איתה אתה לעשות סקי? תהיה לי חניה שם? מגדלים. כל השלושה. תהיה. לא, שתהיה מחליטים. שלום לכם. לא להתייאש מי להיכנס לתל אביב. לא, אין לך מי להתייאש לנו. ביי. לא נבר, לא תקשיב. לא נבר. לא נבר. רגע, לא הדברת לי מה קורה עם הדולפין מאוד. ביי, ולחבור. אני מתכת בעייתי. אני מתכת בעייתי. אני מתכת שלום, הוא יבש בדרך. זה יותר קשור. אמרתי כמובן רגוע. שהוא יבש, הוא להיות עצבני. עצבני זה מבין. אתה לא מבין. הוא רטוב, הוא טס ישר. וזהו. Yeah.
צריך. Thank you.
תמשיך, תמשיך. נפילות, בלגנים? לא, אבל הפסק עושה. מה הפרש בלכם לגנים? לכן יש אקשה. מה הלכת על המבחרת? תגידי לנתיב שאחרי ירון בוא נתיב. תגידי לנתיב. אתה מדבר על 40 סתם זה. אתה לא מבין. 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 א
יוסי, תראה את זה. טוב, אוקיי. גילתי. Mm-hmm.
הבנדאז' לולו? לא מצאנו. איפה שמת את הבנדאז'? לא היה לה לזן הבנדאז'? אז הוא אף בדרך. שם את זה, אם נפלת זה תוך שנייה. כי לא, בדרך כלל אני לא מניחה את הבנדאז' כי שמת את זה עם חרה. אמרתי לה, רציתי לרדת עוד, יגור אילון במקום הרביעי צודיק אליסה רגע, מאיה שנייה בינתיים אנחנו ניתן לקהל לחשוב על זה מתי הזמן למחוא כפיים והרביעי צודיק אליסה במקום השלישי דודאי, ידין, עינה ורדו במקום השני, זאביקאי ובמקום הראשון, עם הזמן המהיר ביותר פטולאי, צחי, על דלתא מחוות, ערער, דהודים ולפני שתיצאו לסיבוב הניצחון אנחנו רוצים להכריז על הנבחרת הזוכה עם שישה סיבובים נקיים והזמן המהיר ביותר שזוכה בסד גזרים, מתנה, מתנה דוכן השייקים לפנק את הסוסים שלהם, נבחרת, ביוטי אנד דה ביסט